ערב שבת קודש, פרשת פיקודי, פרשה שמסיימת את ספר שמות, שבת, בעזרת השם, לפני שבת הבאה, שבעזרת השם נקרא בפרשת ויקרא, וכמובן מוצא שבת לאחר מכן מגילת אסתר. שבת פרשת פיקודי, פרשה שלמה שבה עוסקת כולה בעיקר על החשבון של כל מלאכת עבודת המשכן, הקמת המשכן, כמה כל כלי וכלי, התשלום שלו היה, כמה, מכל דבר, זהב, כסף ונחושת, וכל הדברים האלה. והשאלה נשאלת קודם כל, מהיכן, למה משה עשה את הדבר הזה? אלה פיקודי המשכן, משכן העדות. למה צריך? הרי אם הקדוש ברוך הוא היה מצווה אותו, אני מבין, וידבר השם אל משה לאמור, תיתן חשבון על כל הזהב וכסף ונחושת. ופה אנחנו רואים שלא. פרשה שלמה, הקדוש ברוך הוא, משה רבנו בא ומלמד אותנו ומסביר לנו על כל פרט ופרט מכל כלים של המשכן. הרי פרשת ויקל, התורה לימדה אותנו שמשה רבנו הקים את כל כלי וכלי, כמו שציווה אותו הקדוש ברוך הוא, ויעש כן כאשר דיבר עליו השם, כאשר ציווה השם את משה, כל דבר ודבר כאשר ציווה השם את משה. כאן אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא לא ציווה אותו על בכלל לתת דין וחשבון. הרי הפעולה הגדולה ביותר והעצומה של המשכן היא ועשו לי מקדש שכנתי בתוכם. אם חס וחלילה היה משהו גורע או חשד של משהו במשהו, בוודאי שלא הייתה שורה שכינה. אז משכן העדות, זאת אומרת שכל העדות הגדולה ביותר לעם ישראל, שוודאי אם הקדוש משרה שכינתו, אז סימן שהכל תקין והכל בסדר. לא חס וחלילה, לא נגנב פה שום דבר, לא חסר פה שום דבר. אז למה משה רבנו צריך ללמד אותנו לתת דין וחשבון בכל הפעולה הזאת? וגם אומר אור החיים הקדוש, אלה פיקודי המשכן, משכן העדות. מה פירוש אלה פיקודי המשכן? כל מקום שכתוב אלה, פסל את המניינים האחרים. אבל ואלה מלמד שמוסיף לנו. אז מה זה אלה? אומר אור החיים הקדוש, מה אדם יכול למנות בעולם הזה? מה אדם יכול למנות? תמנה לדברים של תורה ומצוות, משכן העדות. מה שאתה נותן למצווה, לתורה ומצוות ומעשים טובים. אבל מה שאתה כל הרכוש החומרי, זה ודאי שזה, עכשיו זה רק ברשות שלך. זה יכול להיות אחרי שנייה אחת, לא ברשות שלך, או לא אצלך, או שנגנב לך, או שנלקח לך, או שנעלם לך, או שנחסר לך. אז זה לא שלך. השלך האמיתי זה מה שאתה, אין מלבין לא לאדם, לא כסף ולא זהב, אין אלא תורה ומצוות ומעשים טובים. אם אתה מונה מה אתה יכול למנות בעולם הזה, אתה יכול למנות מכל השעות שנתת במשך כל היום כולו, מה הקדשת למען תורה, למען מצוות, למען מעשים טובים, למען בן אדם לחברו, בן אדם למקום. אלו המניינים שאתה יכול למנות. לכן אומר אור החיים הקדוש, מה באמת פוסל המניין הזה? אומר אור החיים הקדוש, המניין הזה פוסל את כל המניינים האחרים שלצערנו הרב אנחנו מונים יום יום עם כל הנושא הרכוש הגשמי וכל הדברים האלה. כמו שידוע כולם, כמו שמפורסם כולם הסיפור עם דון אברבנאל שהיה שר האוצר באחד המלוכות ואחד המביון. כולם אמרו, כמובן היה יהודי כשר וצדיק, וכולם אמרו אם זה שר האוצר בוודאי לקח פה, לקח שם, יש לו רכוש כזה ורכוש כזה. שאומרים למלך, ואז המלך מבקש מדון אברבנאל, בוא תגיד לי באמת מה הרכוש שלך. ואז דון אברבנאל בא, מביא לו פתקה, ומביא לו רכוש כזה, כך וכך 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 וכך. אומר לו, עכשיו אני מבין באמת מה אמרו לי, שחס וחלילה, שאולי אתה לא לוקח, כי זה לא יכול להיות, זה איפה הקרקעות שלך, איפה הבית שלך, למה אתה לא מונה את כל הדברים האלה שנמצאים אצלך? אומר לו, דון אברבנאל, אתה צודק. זה לא רכושי לי, זה רק ברשותי, זה נמצא אצלי עכשיו, אבל אני יכול להסתלק מן העולם, זה לא שייך אליי. כל דבר ודבר, אתה יכול לקחת לי את זה בשנייה אחת, זה לא שייך אליי. מה שאתה לא יכול לקחת, זה מה שאני עשיתי לתורה ומצוות, מה שתרמתי לתורה ומצוות, מה שעשיתי, כל הדברים האלה. לכן, אומרים חז"ל, אלה פיקודי המשכן, משכן העדות. שואלים מפרשים כולם, לכאורה, לא מובן. בצד אחד אנחנו רואים שחסו לעגל, שעשו את העגל, שם לא צריכים לחשוד כמה זהב לקחו, כמה זה, והתפרקו נזמי הזהב מעל אוזניהם. לקחו אותם וזרקו אותם באש, בלי שום חשבון, בלי שום דבר. אומרים חז"ל, אומר אמיר שפירא, אומרים חז"ל, הרעיון עצום, אומר, אדם בדרך כלל עושה חשבונות כשהוא נותן לצדקה. אבל כשהוא עושה לדברים של גשמיים, אם זה מכונית, אם זה סלון, אם זה כל מיני דברים גשמיים, שם הוא נותן הכי יקר והכי מזה, ומחפש את הדברים הכי טובים, אבל כשזה מגיעים לתורה ומצוות ומעשים טובים, כשמגיעים לתפילין, דברים, שם מתחילים לעשות חשבונות, כמה זה עולה הקלף, כמה זה,
למה זה יקר, למה זה כל הדברים האלה. אשר בשמיים ממעל, ואשר בארץ מתחת. כשאתה עוסק בדברים של רוחניות, אז באמת תחשוב תמיד כמה שיותר, אבל כשאתה מחשב אשר בארץ מתחת, שם תחפש את הכי מעט שביותר להשקיע בדברים האלה. לכן באה התורה, פרשה שלמה, ללמד אותנו שבאמת אפילו משה רבנו נותן דין וחשבון. זה רק מלמד אותנו כמה אדם צריך להיות באמת בכל דבר ודבר לעשות חשבון עם עצמו, מה הוא עשה, מה הוא הספיק, איך הוא הספיק, בכל הדברים האלה. לכן משה רבנו, אפילו משה רבנו שלא נצטווה על ידי הקדוש ברוך הוא לתת דין וחשבון, כי הרי כמו שאנחנו יודעים, זה משכן העדות. הקדוש ברוך הוא עשו לי מקדש שכנתי בתוכם, אם הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו, בוודאי שחס וחלילה לא נעלם מפה שום דבר. אז למה משה רבנו צריך לתת דין וחשבון? אלא ללמדנו שאפילו אם משה רבנו נותן דין וחשבון מבחינת וייתם נקיים מהשם ישראל, זה רק מוטלת עלינו חובה בכל פעולה בכל תפקיד ותפקיד שאתה עושה, תעשה לך דין וחשבון, מה הספקת, מה הצלחת, מה עשית, מה לא עשית, כדי שבעזרת השם תוכל לקיים את הדברים האלה. נתפלל כולנו בעזרת השם שהחשבון הזה שעם ישראל בעזרת השם עשה, אלה פקודי המשכן, יהיה משכן עדות לעם ישראל בעזרת השם, לדורי דורות בעזרת השם, בביאת משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון.